גם אם זה קשה, וגם אם זה לא נוח, וגם אם זה לוקח יותר זמן, וגם אם לפעמים אתה לא מצליח, הדרך שלנו היא הדרך שמנצחת לאורך זמן. ומזה אנחנו מרוצים, ומזה אנחנו נהנים, וכך אנחנו היינו בעבר, כך נהיה היום, ואני מאמין שכך נהיה גם בעתיד. זה היה הבית שלנו. אני לא מכיר משהו אחר. זאת משפחה שנייה שלי. זה הבית השני שלי בעצם. אני מרגיש חיבור למועדון הזה עד היום. הייתי מוכן לעוד סיבוב כזה, בקיצור ולעניין. היא הקבוצה או המקום שבחרתי לממש את החלומות שלי והצלחתי. זה היה מקום מפלט ואיזושהי מסגרת שלקחה אותי וגידלה אותי ו... חינכה אותי. מכבי זה לא סתם קבוצה. מכבי זה בשבילי הדו-קיום האמיתי של, של המדינה שלנו. הייתי רוצה לראות שהשתיל הזה ששתל מתפתח והופך להיות באמת כבר היום עץ, אבל שיהפוך להיות עץ עם מוטת כנפיים גדולה יותר, להמשיך עם ילדים, לעזור להם להביא לידי ביטוי את ה, את היכולות שלהם, את הכישרון שלהם, להביא את את הקבוצה שבאופן קבוע תישאר אהודה כפי שהיא אהודה עד עכשיו, להמשיך גם ולשפר את ההישגים שלנו, ושגם אלה שנמצאים בתוך המועדון ולא מגיעים אחר כך לרמה גבוהה יישארו בני אדם ואוהדים. הטבלה לא משקרת בכל מקום ובכל שפה, והקבוצה הירוקה שוב זוהרת, כן מכבי חיפה אלופה. כל איש אישה, זקן ילדה וילד, בכל פינה קרובה ורחוקה, עושים כבוד, פותחים להם Bye.